אהלן. שלום, תודה שהגעת אלינו. אז איפה עומד היום תחום הפינטק בהשוואה למה שראינו לפני עשור? הרבה מאוד דברים התקדמו מאז. המון דברים התקדמו מאז. חברות הפינטק היום מגלגלות מאות מיליארדי דולרים. התחום הזה הוא לגמרי בתאוצה בחמש שנים האחרונות. בערך מהקורונה צפונה באמת בתאוצה מאוד מאוד גבוהה. נתון כ-40% מהצרכנים בארצות הברית משתמשים בחברת פינטק לצד הבנק, שזה נתון באמת מאוד מאוד משמעותי. והיום ה-CFO הוא הרבה יותר מתוחכם. הוא יודע לקחת את הכלים שיש ברשותו ולא לבחור רק בבנק כברירת מחדל יחידה. עדיין מאוד מורכב ויקר יחסית להעביר כסף בין המדינות. תסביר לנו למה. הסיבה העיקרית היא שהתשתית עדיין נבנית על הסוויפט. שזה ארגון משנות ה-70 שלא השתנה הרבה מאז, ובאמת העברות האלה לוקחות זמן, הטכנולוגיה לא מספיק מתקדמת. המקום שבו אנחנו רואים את זה בבלוקצ'יין, שם הדברים עוברים נורא מהר, תוך שניות או תוך דקות. אבל היקר מגיע דווקא מחלק של קומפליינס. יש פקידים בבנק שצריכים לעבור תשלום, לוודא שזה לא עובר להלבנת הון או להעברת כספים לטרור, ולכן זה גם הופך את התהליך להרבה יותר יקר. כן, אז איך בעצם הטכנולוגיה החדשה מצליחה לדלג מעל המערכות הבנקאיות המסורתיות? ציינת את הבלוקצ'יין? כן, אז יש את הבלוקצ'יין. יש כמה פרויקטים שכרגע מפותחים, אבל הם עדיין לא נכנסו ועובדים. יש פרויקט שנקרא Icebreaker משנת 2023, שזה פיתוח ישראלי, נורווגי ושוודי. הדברים האלה עדיין לא באמת בפועל נכנסו, ועדיין לצערנו התשלומים לוקחים כמה שעות, או עד 48 שעות, תשלומי הפיאט למיניהם, הבינלאומיים. כן, אז בוא נדבר גם על התנודתיות בשערי החליפין, למשל הדולר שקל שירד ביותר מ10% מתחילת השנה. איך בעצם ניתן להתגבר על הסוגיה הזאת? כן, התנודתיות של המטבע. אז מטבע צריך לנהל, לא לנחש. והמון חברות היום מגיבות לתנודתיות בשערי מטבע. והן צריכות לנהל את התהליך הזה. ולכן זה בעיקר עניין של החלטה של סמנכ"ל כספים, הכלים קיימים, הטכנולוגיה קיימת, צריך פשוט לעשות את זה. כן, אז בוא נדבר על ה-AI, על העידן ה-AI, איך בעצם הוא משפיע על מערכת התשלומים. אז האמת היא שזה נורא מעניין, כי אנחנו בעיקר רואים את המחלקות הפיננסיות היום משתמשות ב-ChatGPT כדי לנסח מיילים, ולאו דווקא לקחת את זה שלב קדימה. כן, אז איך ניתן לקחת את זה שלב קדימה? אז יש כאן המון דברים שקורים. אני הייתי רוצה לראות קודם כל שמחלקות הפיננסיות יתחילו להשתמש ב-AI, יתחילו לעבוד עם הכלים האלה. יש המון עבודה ידנית בתחום הזה, וזה משהו שצריך לקחת בחשבון, בין אם זה התאמות בנקים, בין אם זה העברת נתונים ממערכת אחת למערכת אחרת, להנהלת חשבונות. ובאמת יש כאן שימוש גדול. אני חושב שההחלטות הפיננסיות יעשו ברגע שה-AI יוטמע בצורה טובה במחלקה הפיננסית, ולדעתי זה ייקח עוד קצת זמן, אבל אנחנו לגמרי מתקדמים לשם. אנחנו קרובים ליום הזה, אתה אומר? אנחנו קרובים ליום הזה, כן. כן, אני אשמח גם שתספר לנו גם על החברה שלכם, EdgeWiz, מה אתם עושים? אז EdgeWiz היא חברת תוכנה שעובדת מאחורי הקלעים עם בנקים מאוד גדולים בעולם, דרך API, ואנחנו יודעים להעביר תשלומים, לגדר על מנת למניעת חשיפת מטבע. בעצם אנחנו עובדים עם הרבה מאוד חברות ישראליות ובאירופה בעיקר. כן? ובישראל יש לכם גם... כן, כמובן. כן. מה התחזית שלכם לשנים הקרובות? מה התוכניות העתידיות? אז יש כמה דברים שהם גם מתקשרים לתחום הפינטק שככה מעניין שקורים, שאני מאמין שגם אנחנו נשתלב אליהם. אחד זה הסטייבל קוין, שזה תחום נורא מעניין. כולנו רואים מה קורה עם טראמפ שחוקק כמה חוקים, ביניהם הג'יניוס אקט, שבעצם פתח את העולם לדבר הזה. הסיבה שזה תחום נורא חזק זה שיש לו ביקוש מאוד גדול במדינות שהמטבע בהן הוא נורא חלש. כן. מדינות כמו דרום אמריקה אנחנו רואים את זה מאוד, או טורקיה למשל. ויש באמת המון ביקוש מהאוכלוסייה, הם מקבלים את המשכורת במטבע המקומית ומעבירים וממירים את זה לסטייבל קוינס, ככה שזה תחום מאוד חזק. אנחנו רואים את הבנקים ואת ספקי התשלומים שאליהם אנחנו מחוברים, מנסים למצוא פתרונות שתומכים כרגע בתשתית לסטייבל קוין, וזה באמת הדבר הראשון. הדבר הבא הייתי אומר שכל התחום של ה-AI agents, העוזרים מבוססי AI, שייכנסו וישתלבו בתוך העבודה במחלקות הפיננסיות,
ובאמת יצמצמו את העבודה הידנית שקורית שם, כי יש המון עבודה ידנית. כן, אז אני אשמח גם שתחווה את דעתך על בלוקצ'יין ושיטת התשלומים שעוברת דרך השיטה הזאת. האם העולם לדעתך הולך לשם? ציינת שבינתיים זה נפוץ רק במדינות שהמטבע שם חלש. בסטייבל קוינס, כן. הבלוקצ'יין הוא Game Changer. אין ספק, זו טכנולוגיה שמעבירה כסף מישראל לאוסטרליה תוך שניות, לא משנה איפה הבן אדם נמצא בעולם. מה שמאוד שונה מהמערכת המסורתית של הסוויפט היום. אבל לבלוקצ'יין יש את הבעיות משלו. זאת אומרת, ברגע שייצרו את השילוב הזה, את המערכת הטכנולוגית כמו בלוקצ'יין, אבל התחשבו בבנקאות המסורתית שדורשת compliance וחוקים למניעת הלבנת הון ולמניעת העברת כספים לטרור, וייצרו מין יצור בין כלאיים כזה של שני הדברים האלה יחד, אז באמת יגיע פתרון שבאמת יכול להקל ולהעביר את הכספים יותר מהר. כרגע הבלוקצ'יין עובד בעיקר טוב מול קריפטו, לאו דווקא מול התשלומים הבינלאומיים של פיאט. כן. שזה רוב עיקר הווליומים שם. אז דיברנו על ההתפתחויות של הבלוקצ'יין ואיך זה משפיע באמת על עולם הקריפטו. אז למה בעצם בשנה האחרונה אנחנו לא ראינו את המטבעות הקריפטוגרפיים מתרוממים או רושמים איזשהו זינוק, כפי שהרבה אנשים חזו, בעקבות התפתחות הבלוקצ'יין? אז זה לא בדיוק התחום שלי לתת את המטבעות קריפטוגרפיים, אבל אני חושב שכל המהלך דווקא של סטייבל קוינס מממשל טראמפ לגמרי מחזק את המטבעות האלה, ואני צופה צמיחה גם בתחום הזה, זה תחום שהוא יש לו המון אתה מאמין שזה יחזור, כן. לגמרי. יובל רויטר, סמנכ"ל שיווק ותפעול ב-HBiz, תודה רבה. תודה רבה, סוניה. תודה רבה.